מה אני אגיע, את רוצה לשחק? You want to play, motherfucker? אוקיי, תביא לי לקחת את זה. בבקשה. תביא לי. תביא את זה, motherfucker! יופה! תביא את זה. תביא לי את זה. The doctor is like Picasso. He do that so fine, so good. הוא עושה את זה כמו פיקאסו, אפילו יותר טוב מפיקאסו. תראו את זה, הוא פסל של תחבושות. אני כמו בובה, I'm like a doll. אני לא יכול לקפל, I can't, איך אומרים לקפל? I can bend my finger, oh my god! I need reach ratch. כן, אני כאן שוב, I'm here again. I need to change my plaster, אני צריך להחליף את התחבושת again. And what do you think about my mask? מה אתם חושבים על המסכה שלי? זה הדבר האחרון שנשאר לי בבית.